מעולם לא ראיתי נחישות כזאת באישה. אישה אוהבת גבר שואב בלעת.
אתה הולך למות, אתה. אני רוצה לראות. איך אתה הולך למות? אני רוצה לראות. איך הנשימה החלומה שלך? אני רוצה לראות. מה בנשימה החלומה שלך? היא בוחר. היא מתחננת. אל תמות. אל תמות. תהרוג אותי. תהרוג אותי. תהרוג אותי. אני לא ארצו אותה. אבו! אותה! אבו! אני לא ארצו אותה. אבו! אותה! להגיד את הסיסמה. ולבן כמוסיד בטן נפוחה בחזה סמך שפוע ולבן כמוסיד מוציא בטן נפוחה הקטן ששלו תגיד את הסיסמך כתור קטן הקטן ששלו כמוסיד ששמה לו בבית ראיתי את הגופה, גובה של אישה, את הנרצח, חבל ליד הגופה, אני נשבע, אני לא ארצה אותה, אותו, אותה, אותו, אני לא ארצה אותה. הגענו אחרי הצהריים, ביום השני אחרי החצייה. אנחנו משיטים לוחמים בין שתי אגדות, מעבירים אותם לתאגד פה מדרום לגשר, או לגבעה. במזרח, איפה ש... איפה מזרח? מזרח זה פה, בצד שמאל שלי. איפה, על הגבעה, מחכים המתים ל... איפה מתים? איפה מתים? פה על הגבעה הם מחכים ללילה שלהם שיקח אותם לקבורה. עכשיו, אני לבד. לך תעמיס על אורקות המון. מה קרה עם אמא שלך? אמא שלי, מבדילים ביניהם כי הם מכוסים בשמיכה מהרגליים עד מעל הראש. גם את אמא שלי לקחתי מכוסה בסדין מהמיטה לאמבולנס. היא מתה ככה פתאום אחרי הצהריים במקום לקום. מישהו בוחר.
תסתכל עליי ככה. אל תסתכל עליי ככה. תהרוג אותו. Thank you.
ראיתי אותה. קילי דיבו. סיידי! אותו! אני אישה חלשה. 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 אני בסך הכל רוצה שיהיה לי כיף. אני אישה רגישה. אני רוצה מקום. אבל מה את עושה? את יודעת מה זה דור השפסת? אני ניסיתי לפרץ משפת האגם. האגם לא היה עמוק מספיק. אני רוצה שידאגו לי. אני רוצה שיראו אותי. אני שמה הכל על הכתפיים שלי. נו, מה כבר נותר? לאישה חדשה. נו, סוסי כבר. אני נותנת לגבר שיחליט בשבילי מה רע בזה. אני הגבר בבית. אני רוצה שיחליט בשבילי. את לא ניסית. קלט, דעת שכמוך את אוכלת את הדייסה שאת משאלת. יותר טוב אישה בונה מאישה הורסת. אישה חכמה מקדימה תרופה למכה. חסרת שחר שכמו. Thank you.
אני לא! אני לא! אני לא אכלתי את העוגה! אני לא! אני לא! אני לא! עשיתי פיפי במיטה! אני לא! אני לא! אני לא! אני לא! מה שראיתי שם יותר גרוע ממגפה, מלחמה או
עם אלונקות, עם סליחה ובלי סליחה. מגיע צנחן, פצוע, המום מהמורפיום, ביד רואים שהוא צנחן כי הוא שוכב ככה, זומבי לגמרי על יד הרגל שלו. הרגל שלו קטועה מעל הנעל האדומה. והיא מונחת שם על ידו, לאף אחד אין אומץ לזרוק את הרגל הדבילית הזאת. אז אני זרקתי אותה. אחר כך היה קצין מצרי, פצוע די קשה, עוד לקחתי אותו עוד בסירה. מפוחד עד מוות. לקחתי אותו ביד וליטפתי לו את המצח. אמרתי לו, אל תדאג, יהיה בסדר. אין לי מושג אם הוא הבין את זה, או אם זה עזר לו. אני בטוח זה עזר. בשמחה, ירדתי מהקומנקה, ומצאתי מבחזה, בחלוצים של דנגלים, של יחודיות בסוף, באדמה התכונה, התחבאתי שם, ורחוק, רחוק מכל מה שרחוק יכול להיות מהכותל, בכיתי, כמה הרבה,
שקט. קילה.
סרט. Thank you.